אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני, ויאמרו לאמור, השירה לאדוני, כי גאה גאה, סוס ברוכבו, רמה בים. עוזי וזמרת יה, והילי לשומע, זה אלי ואנבהו, אלוהי אבי ואב וממנו, אדוני איש מלחמה, אדוני שמו, מרכה בו פרעה וחילו, ירה בים, וממחר שאני שב, ובאו בים סוף. תביאנו ותתענו בהר נעלתך, מכון לשבתך, פעלת אדוני מקדש אדוני, קוננו